טוב, שלום וברכה לכולם, שהשם נשמת אבי מורי נשמת עודן, ונשמת דבורה בת מרסדס, ונשמת זמיר בת סעידה, גם נשמת שאול בן רחל. נמשיך לדבר בעזרת השם בספר התניא קדישא. אדמו"ר הזקן ממשיך לתת יסודות כל פרק ופרק שעובר, יסודות בנפשו של אדם, לדעת, לזהות, וכמובן לזהות את יצר רע, וגם לגבור עליו ברגע שהוא מגיע, ברגע שהוא רוצה לנסות להגיע ולחרסם בעצם בתוך נפשו של יהודי את המהות האלוקית שבתוכו, וכמובן להגיע וליצור חורים בתוך הנפש של היהודי. והעבודה הזו של התניא קדישא, שנותן בעצם את ההבנה של תורת הנפש של האדם, לתת לאדם להבין בדיוק כל תנועת נפש שקורית, מה קורה איתה, מאיפה היא מגיעה, האם הדבר הזה הוא דבר שהשם חפץ בו, רוצה בו, או שמה כמובן מעורבים בו חשבונות זרים וכמובן רצונות שהם לא להשם אמה. ולכן ההבנה הזו והעמקות שבעל התניא כותב בכל פרק ופרק, עם התקדמות שיהודי מתקדם בכל פרק ופרק, אז עם כל המושגים הנפלאים והעצומים שהוא מכניס כאן עם העצות הגדולות, אז אדם עוד יסוד ועוד יסוד ועוד חומה ועוד גדר שהוא מכניס לעצמו, והוא לומד להכיר את הנפש מבפנים, לומד להכיר את המהות האלוקית וגם את המהות הזרה, שזה בעצם כמובן יצר הרע שנמצא ושוכן בפנים, שמנסה כמובן לחרסם ולקחת כל חלקה טובה לחלק שלו, שהוא רוצה לקחת את זה לסתרה אחרה, לצד האחר, לקחת את החלקים מהנפש של האדם. וזה המלחמה, מלחמה תמידית, מלחמה אלוקית שקיימת, לאום ליהום יאמץ. כמובן שהדבר הזה הוא דבר שורשי, יסוד שורשי בשמיים, המלחמה הזאת, כמו שכתוב על שבע עמים שהיו כאן בארץ ישראל, הכנעני, החיתי, הפריזי והיבוסי וכולו וכולו, אותם שבע עמים שהיו כאן, שעם ישראל בכניסתם לארץ ישראל נלחמו בהם בשביל להפוך אותה לארץ ישראל באמת, ולא למהות, לא לשייכות לאף אחד אחר. כמובן שההגבלה הזאת שהתורה כותבת, מדובר בעתק רוחני, זו מלחמה שקורית למעלה בשמיים, אז לכן יש את ההשפעה כאן למטה בארץ. מדובר על שבע מידות תחתונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות, שיהודי מקבל עליהם ממשלה כאן למטה בארץ. אז כמובן למעלה בשרים, למעלה בשמיים, הם אלה שכמובן שותקים ולא יכולים אליו, ולא יכולים כמובן על כללות ישראל, כי יהודי עם ישראל, ואנחנו מבינים את זה ונבין את זה לקראת פרק ל"ב בתניא, ובהמשך אנחנו נראה שעם ישראל כולנו בעצם באותו חשבון, גוף אחד, מהות אחת, רק הגוף מחולק, אבל האמת היא שכולנו זה אחד. ואם אדם בעצם רוצה לעשות משהו כנגד יהודי אחר, הוא עושה את זה כנגד עצמו, והוא עושה את זה כנגד בעצם המהות האלוקית והחשבון הכללי של עם ישראל. ואז הוא בעצם יוצא שנלחם נגד כמובן השורש היהודי שטמון בכל אחד ואחד מעם ישראל. ולכן בעל התניא מבאר את הדברים, מפרט אותם, מסביר, קובע לנו את אותם יסודות לזהות, להכיר, לדעת בדיוק כל תנועת נפש שקורית, מאיפה היא מגיעה, שורשה, האם היא באלוקים חיים, או כמובן מקום שלא עלה השם המה. ואותם יסודות הם המכריעים. הם המכריעים, שאדם הוא צובר ניסיון כאן בעולם הזה, ועובר דברים, לפעמים הוא עובר דברים בנפש שלו, עובר דברים בבשר שלו, לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלגל אותו למשפחה מסוימת, לחיים מסוימים, שהוא לא יודע למה השם עשה את זה, למה נתנו לחוות דברים מסוימים. זה רק בגלל שקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע איפה הוא רוצה להניח אותך בעוד תקופה של זמן, מה הוא רוצה ממך, מה הוא מייעד לאדם. ולכן בעל התניא ימשיך ויבהר לנו את הדברים, והדברים האלה ייתנו עוד יסוד ועוד מדרגה ועוד מדרגה שיעולי ויהודי עולה ומתעלה איתם. הוא פותח את פרק י"ד ואומר, והנה מידת הבינוני היא מידת כל האדם. זאת אומרת לדעת, כל אדם, הוא כלל, הוא נותן לנו, פתחנו ואמרנו על הרבה יסודות עד פרק י"ב. פרק י"ב, י"ג, כבר התחילים ממש להיכנס למידת הבינוני, ובעל התניא ולתות לנו הבנה מה זה אומר שאדם שהוא בינוני, בדרגת בינוני, ולשם הוא צריך לשאוף, כמו שרבא אמר, כגון אנא, שהוא אמר לעצמו שהוא בינוני, כלומר בחוץ סמך א', אז הוא כוונה שלו, שאם אתה רבא מחיים את כל עצמך בינוני, הכוונה שהרע נמצא, יצר הרע נמצא, אבל הוא עדיין, היצר הרע לעולם לא גובר. הנשמה האלוקית בתוקפה תמיד היא זו שמנצחת, יצר הרע אולי נמצא, הוא עדיין לא ביטל אותו, כמו שדוד המלך עליו הכתוב אומר, וליבי חלל בקרבי שהרגו בתענית, שהוא כבר הגיע למצב של צדיק וטוב לו, יש צדיק ורע לו, שהוא עדיין לא כפף את ה... זאת אומרת שעדיין זה נמצא אצלו הרע, אבל הוא כפוף לטוב. אבל פה במקרה הזה נמצא הרע אצל הבינוני, אבל באיזשהו מקום הוא כמובן אף פעם לא מצליח להרים את הראש, הוא לא מצליח להתגבר עליך בשום דבר, היצר הרע. הוא נמצא, הוא רוצה
רוצה, אתה אוהב את מה שהעולם מציע, אבל אתה אף פעם לא מתפתה, אתה אף פעם לא זולג לזה. אז בעל התניא פותח את השורה בפרק י' ואומר לנו, קודם כל, מידת הבינוני, והנה מידת הבינוני, מידת כל אדם. תדע לך, כל אדם אתה צריך להגיע למצב, שיהודי יגיע למצב שלא עבר ולא יעבור עבירה מימיו. זה הבינוני. לא עבר ולא יעבור עבירה מימיו, כמובן אם עבר, אז הוא עושה תשובה. אבל הוא לא מגיע לתשובה ומשתמש בה במקום שהוא מתרגל בה, עושה עבירה ושונה בה, נעשית לו כיתר. הוא לא מגיע למצב שהוא משתמש בתשובה. כמובן שטוב שיש תשובה, במעלה גדולה לעשות תשובה, והתשובה מקרבת את הגאולה ומעריכה שנותיו, ימיו ושנותיו של אדם, הגמרא ביומא פ"ו אומרת, אבל לדעת שהיסוד הזה, השורה הראשונה, תדע לך, זה היסוד קודם כל, מידת כל אדם, כל יהודי שישמע ויראה את מדרגת הבינוני שהתניא מדבר אליה, אדמו"ר הזקן, תדע, זה קשור בנפשך וזו דרגה שאדם יהודי חייב להגיע אליה, להיות בה. אנחנו נראה עוד מה נדבר גם על עניין צדיק, עד כמה לפעמים אולי לא כדאי לך לשאוף לשם, או לא צריך לשאוף לשם. קודם כל לייסד את מידת הבינוני בתוך נפשו של אדם. ואחרי כל אדם ימשוך, שכל אדם יכול להיות בינוני בכל עת ובכל שעה, כי הבינוני אינו מואס ברע שזהו דבר המסור ללב. ולא כל העיתים שוות אלא סור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, הוא אומר, קודם כל הבינוני אינו מואס ברע. הוא לא, לא שהוא לא מואס ברע, יש דברים שהם רעים, הוא גם לפעמים אוהב אותם, הוא חושק בהם. אבל הוא אף פעם לא ירשה לעצמו להתקרב אליהם, לציץ אליהם, להשתמש בלא טוב. הוא אף פעם לא ירשה לעצמו. זאת אומרת, אולי הוא כן חושק, אולי היצרה שבתוכו, הוא כן בוער בתוכו לרע, אבל הוא אף פעם לא ירשה לעצמו. קצר מה הוא רוצה? שתפתח לו פתח קטן. לכן המשנה באבות בפרק ד' משנה ב' אומרת שם הגמרא, עבירה גוררת עבירה. מה הכוונה? למה עבירה גוררת עבירה? וזה יסוד. זה היסוד. אדם עבר עבירה קטנה, היא תגרור עוד עבירה. כי עבירה, ואומר, חור בנשמה. שיהודי עבר עבירה, יש לו חור בנשמה. ושיהודי רוצה לקום כנגד יצר הרע, אסור שיהיה בך חורים. אתה הולך להילחם, אסור שיהיה לך חולשות. יש לך חולשות, יש לך, זה כמו שריר. אדם, לא על אף אחד מעם ישראל, היד שלו הייתה בגבס מספר חודשים. מה קורה אחרי זה? היד קבועה, מקובעת, השריר חלש, השריר לא עבד, השריר חלש. היה לך קשה להרים איזה שקית, קנית איזה משהו, יש לך קשה להרים את השקית אפילו. כי השריר חלש, לא אימנת את עצמך, השריר היה מנותק. הווה אומר, מכאן אנחנו מבינים שאדם עובר עבירה, בעצם הוא גורם לחור בנשמה שלו. ואז התנועת נפש של לקום ולהתחיל להילחם כנגד דבר שהוא קשה לך, כנגד דבר מסוים שאתה רוצה לעבוד ואתה מבין שהוא לא טוב, הוא לא בריא, זה לא נכון לך, לנשמה האלוקית שלך, שזה בכלל נמצא בטריטוריה של החיים שלך בכלל. אז אתה קם ואתה קם חלש לסיטואציה. אתה קם חלש כדי לבוא ולהתמודד במערכה הזאת. למה? כי עבירה גוררת עבירה. נהיה לך חור? זה חור קטן, עשית עבירה מסוימת. אבל היא גוררת אחריה עוד חור, והחור רק הולך ונהיה הרבה יותר גדול. לכן השיר השירים פרק ד' כתוב שם, כולך יפה רעייתי ומום אין בך. אין בך מום, אין בך חור ולו הקטן ביותר. זה היופי המושלם ביותר, כי אז אדם לא עובר עבירה. אדם לא עובר עבירה, אם הוא עובר עבירה, אז עבירה גוררת עבירה, החור הולך נהיה יותר גדול. הכוחות הנפש שאתה צריך כדי לקום ולהתמודד עם עבירה מסוימת, עם יצר הרע חזק שבא ונתפס בך, הם ממש הולכים ונהיים חלשים, כמו השריר הזה שלא אימנת אותו ולא השתמשת בו. אז הוא מאוד חלש. אבל לעומת זאת, שמצווה גוררת מצווה, ומצווה זה אור בנשמה, אז אתה בא עם עוצמות, אתה בא וננחם. כל דבר שצריך, אתה בא ויודע לחתוך אותו, יש לך את הכלים בנפש שלך להתמודד מולו ולנצח. למה? כי אין לך חורים בנשמה שלך. וממשיך בעל התניא ואומר, יכול כל אדם להיות, יכול להיות בינוני בכל עת ובכל שעה, כי הבינוני אינו מואס ברע, שזו דבר המסור ללב, ולא כל העיתים שוות. זאת אומרת, הוא מחלק פה לכמה דברים. קודם כל, הבינוני אינו מואס ברע, שדבר הוא מסור ללב. על הצדיק הכתוב, על הצדיקים כתוב שהם מואסים ברע. תכלית שנאה סנטים לאויבים היו לי, כמו שאומר הפסוק. שונאים את הרע, תכלית שנאה סנטים. לכן איך הקדמה בסנהדרין קובע ואומרת שם הגמרא, אלוקיהם של אלה שונא זימה. השם, יש משהו שהוא שונא, זה זימה. זה דברים שהם שורים לזימה, להריות, לתינוף, לדברים שהם, דברים שהם כבדי, השם לא אוהב אותם, השם ממש סולד בהם. זה שנאה. למה? כי קדושה, זה הצד השני של הקדושה לגמרי, זה לא שייך. יהודי ככל שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא, הוא שונא את מה שהשם שונא ואוהב את מה שהשם אוהב.
זה המהות, זה מראה קרבת אלוקים. לכן אני קרבת אלוקים, לטוב. מה מראה קרבת אלוקים? שיהודי חי בצורה כזאת שהוא אוהב מאוד את מה שהשם אוהב. תורה, מצוות, מעשים טובים, הוא אוהב, הוא מיוחד בהם, הוא מחובר אליהם. ומאידך גיסא, הוא שונא את מה שהשם שונא. הוא לא יכול לראות את זה. לכן פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן עשה את המעשה שעשה. וכל כך זכה לכל מה שזכה, יתר פרשה בתורה וכולו וכולו, זוהר פרשת פנחס, רשות ג' להאריך שם מאוד בשבחו של פנחס וכולו וכולו. אבל אנחנו רואים שם את המעלה הגדולה שלו, מה שהוא זכה וקידש את שמו ברבים ושר המגפה. למה? כי הוא נדבק במהות שלו למהות האלוקית. הוא סלד ממה שהשם, הוא שונא מה שהשם שונא. לכן הוא, אתה לעולם לא יכול להיות בטריטוריה שהשם לא אוהב ולא רוצה שהנשמה הקדושה והאלוקית שלך תהיה בה. לא תדמיין את רב צדיק נמצא במקום מסוים. צדיק, אתה מתאר את עצמך, אתה בבא סאלי, אתה רבי מלובביץ', קדושי עליון נמצאים במקום מסוים, אותו דבר גם אני לא יכול להיות שם. אבל מה, נכנסת למסעדה, היא פתוחה בשבת, אבל מה קנית? בקבוק מים, לא עשית כלום, איך אתה יושב שם? איך אתה מתאר עצמך איזה רב צדיק יושב שם? לא. מסעדה לא קשרה, אבל לא עשית כלום, קנית, באת לקנות מים, ישבת שם לאיזה פגישות עסקים, לאיזה מה, לא יהיה. אתה במקום כזה לא יושב. תאימו איתך אנשים, מקום מסוים, תבוא פתאום אתה בא, אתה רואה מקום פתוח בשבת, או אין תעודת כשרות, אתה לא רוצה לאכול, אתה רק רוצה לשבת עם אנשים ולשתות מים, לא יותר מזה. אתה לא יושב פה, אני לא יושב. נדבו למנבות, תנדבו למקום אחר, ואם לא תבטלו, נתאם לפעם אחרת. אתה לא יושב שם, זה עקרונות. יש לך את העקרונות האלה בנפש שלך, איתם אתה יכול לעלות ולהתקדם, ובזה השם שוכן. אור השם מהיר בנשמה כזאת, שיש התוקף, תוקף, עזות הקדושה, תוקף בעבודת השם. הוא משיך ואומר, אינו מואס ברע, שזהו דבר המסור ללב. הרע הוא מסור ללב של האדם. הוא לא מואס בזה, זאת אומרת, מי יחליט? הבינוני עדיין לא יגיע לדרגה שהוא מואס בדבר שהוא רע, רע, רע בשבילו. זאת אומרת, זה לא שזה עבירה, זה רע בשבילו, הדבר הזה הוא רע בשבילו. ולא כל העיתים שוות, אלא סור מרע ועשה טוב, דהיינו בפועל ממש במעשה דיבור ומחשבה, שהם הבחירה והיכולת והרשות נתונה לכל אדם, לעשות, לדבר ולחשוב, גם שאינו, גם שהוא נגד, תאוות ליבו ואפחה ממש, כי גם בשעה שהלב חומד ומתהווה, איזו תאווה גשמית באתר או באיסור חס ושלום, יכול להתגבר ולהשיח דעתו ממנה לגמרי. זאת אומרת, אומר פה בעל התניא, תדע, אמרנו יש שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, ולא סתם זה נקרא לבוש. כלבוש, אתה רשאי ואתה יהיה זה שיכול להיבטא לובש בגד, לפושטו וללבוש בגד אחר. אז לכן המחשבה, דיבור ומעשה, אל שלושה לבושים ולא סתם נקראים לבושי הנפש. כי אתה זה שמחליט אם אתה פושט אותם או לובש אותם. בגד כזה, אתה פושט אותו מעליך או לובש אותו. מחשבה שעלתה לך, היא לא חיובית, אתה מזהה שהיא לא חיובית, אתה מחליט אם אתה מסיר אותה, או אתה מתחיל לאבד אותה בראש שלך. יצר הרע רוצה שתאבד אותה בראש שלך. הנשמה האלוקית שלך רוצה שמה תעשה? תפשוט אותה מעליך באותו רגע, תדחה אותה. וכן הדיבור, יצר הרע מה רוצה? שדבר לשון הרע, תדבר רכילות, תוציא מילה, תוציא גנאי של אדם בפה שלך, תוציא מילים לא טובות, תלכלך את הפה שלך. זה מה שיצר הרע רוצה, תרחל, תגיד גנאי, זה מה שהוא רוצה. אבל את הלבוש הזה אתה יכול להחליט לעצור אותו ולא לדבר אותו, לא להביא אותו לעולם. כי אם אתה עושה את זה אתה מוליד רע בעולם. ויהודי בא להוליד טוב בעולם, מהות טובה בעולם. דיברת רע, באותו רגע החלטת, התחלת להוציא רע בעולם. אתה מוצבורי מציאות של רע, אתה מכניס את אותו יהודי שאתה מדבר עליו לא טוב למציאות רע. אבל הפרט שמפספסים שאנחנו כולנו אחד. וזה יעריך בעלתן בפרק למדבט, שכולנו, המהות של כולנו זה אחד, אז אתה מכניס רק את אותו יהודי שדיברת עליו רע, את כללות ישראל אתה מכניס לתוך הרע. לכן זה כל כך קשה, זה כל כך רע, זה כל כך לא טוב, ולא סתם חז"ל העריכו ואמרו, מדבר לשון הרע, כי יותר חמור מעבודה זרה, גלו עד שפוכו דמים גם יחד, הגמרא ברכין את דבב שם. זה לא סתם, זה לא גוזמות, הדברים הם כפשוטה ממש בשמיים, ככה זה עובד. ולכן הוא אומר, גם בשעה שהלב חומת ומתהווה, איזו תאווה גשמית באתר, או באיסור חס ושלום, יכול להתגבר ולהשיח את דעתו ממנה לגמרי, באומרו לליבו, אינני רוצה להיות רשע אפילו שעה אחת. מה, איך אתה עושה את זה? ריבונו של עולם, מה, אני לא רוצה להיות רשע אפילו שעה אחת בעיניך. שעה אחת אני לא רוצה להיות בעיניך כרשע. שעה אחת, על הבעל שם אתה מסופר, בא, רצה להתפלל תפילת מנחה, אין תלמידיו בדרך. לא היה מים, ננטול ידיים. כתוב בהלכה, לפני זה אדם צריך לדאוג שידיו נקיות וכולו. אמר, ריבונו של עולם, באתי לעולם של לעשות את הרצון שלך. תלת ידיים דובר, טוב, לדידי נקי, משהו תעשה, תנקה את היד שלך על איזה כותל, על איזה, על משהו, על הבגד, תעשה, תנקה ותתפלל. אני רוצה בתארה להתפלל.
ואם אין, ואם אתה לא מביא לי איך לנטול ידיים לפני תפילת מנחה, ארגני נהרוג. אמר לי ברולם, כך שיקחת לשמה שלו באותו רגע. באותו רגע ברא לו, נברא לו מעיין, נטל את הידיים שלו, התפלל מנחה. אלה דברים, למה? המהות של הצדיק זה לעשות רצון השם. לעשות רצון השם. ולכן, אינני רוצה להיות רשע אפילו שעה אחת, ריבונו של עולם. ואז אדם יודע רגע, הוא מבין. אם אתה רק תלחץ על הכפתור, או תאפשר לעצמך להגיע למצב שיש לך מכשיר או משהו שאתה יכול ללחוץ על כפתור, שהשם לא רוצה, הרי זה שנייה אחת. זה רגע אחד שאתה רק לוחץ על כפתור ואתה נמצא איפה. אתה כותב תגובות, ואתה בשנייה אחת יכול לשפוך דמים. יש אחד היה, הוא נהיה מבקר מסעדות. היה אכל במקום שלו, מתחיל לרשום ומדבר ולשון, ויכול להרוס פרנסה של בן אדם בכמה מילים שהוא כתב. בכמה מילים. מי יתיר לך? אתה לא רוצה, אל תחזור לשם. אתה לא רוצה, אל תחזור למקום, אבל אתה חייב לכתוב עליו רע, להוציא עליו שם רע. זה שאדם אין לו דקות בלב. אין לו, הלב שלו הוא לב גס. לב גס. אדם שאין לו דקות ורגישות בלב שלו, שאת הקניין הזה קונים אותו. אם אתה יש לך רגישות בלב, אתה לעולם לא תנקה את השמשה של הרכב שלך, שאולי יש רכב מאחוריך נוסע, שאתה תשפריץ עליו גם. אולי הוא אין לו דרך לנקות את השפריץ שאתה נתת לו עכשיו מאחוריך, מאחורה. כי אתה לא רגיש, אתה לא רגיש את הזולת, אז לא מעניין אותך. אבל כשאתה רגיש את הזולת, אתה אף פעם תוודא שאין רכב מאחורה. ככה אתה תנקה את השמשה שלך עם המים. ככה אתה תנקה, כי אם לא אתה משפריץ עליו, אולי אין לו, אולי המגבים שלו לא טובים, אולי זה והכל הוא מקבל והכל וציירת אותו באותו רגע. לא שם לב. הגמרא בחגיגה אומרת, אפילו ירקת ליד אדם, ירקת ליד אדם וציירת אותו, הוא נגעל מזה, אז אתה תיתן את הדין, הגמרא אומרת. אבל לפני לתת את הדין ולפני זה, אדם עם מישהו בר לבב, יש לו לב בשר, והסרתי את לב האבן מבשרכם, נתתי לכם לב בשר. קדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, זה מה שיעשה, והסרתי את עורלת לבבכם, נתתי לכם לב בשר, גמרא בשבת כופכת. זה לתת לאדם לב, לב בשר זה להרגיש, להרגיש אלוקות. להרגיש, לאהוב את מה שהשם אוהב, ולזוז, ולאט לאט להגיע למצב שאדם סולד, וגם שונא את מה שהשם לא אוהב, והוא לעולם לא ייקח בזה חלק. ממשיך ואומר, אינני רוצה להיות רשע אפילו שעה אחת, כי אינני רוצה להיות מובדל ונפרד חס ושלום מהשם אחד, בשום אופן, דכתיב, הבנותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. מה מפריד בין האדם היהודי לקדוש ברוך הוא ההבנות? זה יוצר מחיצות, זה יוצר קירות בינינו לבין הקבל שבשמיים. הלשון הרע, הרכילות, הדיבור הלא טוב, ההרגשה של לנקום ולנטור ליהודי אחר שעשה לך ככה או ככה. עצם ההרגשה הזאת, שאדם מבשל את זה בתוך תוכו ויוצר מהלכים, הגמרא ביומה חפגים, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. לא תיקום ולא תיטור, אבל עצם העובדה שאתה מבשל את זה בתוכך, ומתחיל לעשות מהלכים, ועושה לו איזה שחמט כזה שהוא ייפול בו, ואתה עושה לו את הדברים האלה, עצם זה, כמה רעל אתה מכניס בנשמה שלך, בתוכך, בתוכך. בתוכך. ולדעת את כל הפרטים ופריטי הפרטים האלה משפיעים כל כך, לא רק על עצמך, גם על הנפש של הילדים שלך ושל זרעך, אחריך. כל פעולה קטנה משפיעה. לכן יהודי צריך להבין, ואנחנו צריכים להבין כולנו, שכל פעולה כאן בעולם הזה משפיעה בעולמות העליונים, ונוטה בעץ, באילן שלך למעלה בשמיים, ובפירות שיצאו ממך לדורי דורות. לדורי דורות, הגמרא במסכת חגיגה בירושלמי מפרק ב', אומרת על אלישע בן אבויה האחר, שאימו הייתה הרה עליו, הייתה בהיריון עליו, רק הריח הריח של בשר טרף, רק הריח הריח, והיה ריח כזה טוב, רק הריח את הריח, זה פגם בוולד. הגמרא בחגיגת הדבב אומרת שם הגמרא עמוד ב' בבבלי, אומרת שם הגמרא, ספרי מינות היו נושרים מחיקו, אומרת הגמרא. ספרים של מינות היו נושרים ממנו. איך נכנס לו בתוך הארס הזה, איך נכנס בו בתוכו? הארס, ארס של האחנאי, של הנחש הזה. איך נכנס וגרם לו לפקור וגרם לו לקפור בתורה? איך זה נכנס? הכל פעולות קטנות. לא היה קדושה וטהרה עם בין ההורים? לא היה דקדוקים בענייני תארת המשפחה, בענייני מקווה, עיקולי ופשורי, אתה מקל דברים. בזה, אתה תראה את זה, זה הפירוש שאתה תאכל בלימדים שלך. אחרי זה אל תשאל למה באו דברים לא טובים, ולמה ילדים, ולמה אין נחת, ולמה עושים לך, מה זה צרות, ומה זה שמיניות עושים לך. ילד אחד, כמו 20 ילדים שתגדל, לא יביאו לך כמו ש... כזה דברים, אתה כל יכול להיות, מאיפה מגיע, כל פעולה קטנה משפיעה על הנפש של האדם ועל כל זרע זרוע, עד סוף כל הדורות זה משפיע. זאת אומרת, כללות ישראל. ממשיך ואומר בעל התניא, כי אבונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם, מה יוצר את המסך? האבונות. כל דבר שהוא לא ברצון האלוקים, יש מיד מסך המבדיל בינינו, בינך לבין אבא שבשמיים. אז אדם מתפלל,
רוצה משהו. יום כיפור, הוא יכול לזכור 20 שנה. אותה תפילה שהוא התפלל 20 שנה, עדיין לא נענה. עדיין לא נענה. 20 שנה הוא מתפלל לזה. יום כיפור, נעילה. הוא קונה פתיחת אחד של הנעילה. $10,000. לא נענים לו בשמיים. לא נענים לו. למה? יש מחיצות. כשתפילה שלך תעלה באמת, אל תיצור מחיצות. מצד אחד אתה עושה טוב, מצד אחד אתה מביא 7 רעים. אז לכן, עבירה מחבה מצווה. עבירה לא מחבה תורה. דבר אחד עבירה לא יכולה לחבות לעולם, זה תורה. תורה שלמדת, לעולם אפשר לקחת לך אותה. לעולם אפשר. לכן רבי מאיר, הגמרא בחגיגה שם מתארת, תדווה, ואלישע אחר, הוא היה שם הולכים ולא ידעו מה לעשות בדינו, כי מצד אחד הוא מלא תורה. איך אפשר להכניס אותו לגיהנום? הוא מלא בתורה. הוא מלא וגדוש. מצד שני עבר עבירות. חילל שבת. בא, תבא שמה שתבא, אישה לא צנועה, תבא אותה לדבר עבירה. ומה שעשה, אז איך אפשר? לכאן, אז אומרת, עמד רבי מאיר ועשה הכל כדי עד שפסק אשן מקוטרה דאחר. הוא ותלמידיו עשו הכל בשביל שיפסיק האשן מהקבר של אלישע האחר, אלישע בן אבויה. הכל למסוף, כי עבירה לא מחבה תורה. שיהודי לומד תורה ומקדיש זמן לתורה ופותח ספר ויושב ולומד ושיעורי תורה, זה לעולם אף אחד לא יכול לקחת לך. קנה לו דברי תורה, קנה לו חיי העולם הבא. אבל לדעת שעבירה מחבה מצווה, אתה אומר, שמע, סוג ממצוות זה, אבל אתה עושה עבירות שאתה לא שם לב. אתה יודע שבעקביו כבר. הוא לא שם לב מה הוא עושה. הוא לא שם לב איפה הוא חונה את הרכב שלו, זה בחניה של השכן שלך, למה אתה מצייר אותו כל פעם? למה אתה מצייר אותו? כל פעם אתה בא, חונה לו, אין הבנה שאתה תתכנן בשלך, ואין, את שלך תפסו, למה אתה תופס של מישהו אחר? למה אתה תופס של מישהו אחר אם תפסו את שלך? תחלה בחוץ, תגיד לו, אתה יהודי צדיק, אם אתה יכול, האישה הבאה, זה, אם אתה יכול. אז זה ההבנה שיהודי צריך להבין, לב בשר. כי הוא אומר, אותם עוונות מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. וגומר, רק אני רוצה לדבקה בו נפשי, רוחי ונשמתי. בהתלבשן ושלושה לבושים, לבושיו יתברך, שמעשה דיבור ומחשבה בהשם ותורתו ומצוותיו, מאהבה מסותרת. הוא מסביר את מור הזקן לנצור כאן, שיהודי, כל מהותו ורצונות צריכה להיות ותפילה שלו, לדבקה בו, לדביק בו את הנפש, רוח ונשמה של היהודי שלו בעצמו, להתלבש בשלושה לבושים יתברך, בשלושה לבושיו יתברך, שמעשה דיבור ומחשבה בהשם ותורתו ומצוותיו באהבה מסותרת, שיש מצב כזה, שיהודי הרי בכל יהודי מסותרת אהבה גדולה, ותכף אדמור זקן יביא עוד דוגמה כזאת, מסותרת אהבה גדולה ועצומה בלב של יהודי לקדוש ברוך הוא. בלב של יהודי יש רק מה אתה צריך לגלות אותה. יהודי צריך לגלות. ענייני עולם הזה מסתירים ומעלימים על אותה אהבה. כי ככל שהאדם מתגשם יותר, אז הנשמה, בעצם הגוף שלו תופס משמעות, הנשמה האלוקית הולכת, האור שלה הולך וקווה ויורד. ואז הפרספקטיבה שלו לגבי עבירות ומצוות משתנות לגמרי. עולם רוחני או גשמי משתנה לגמרי. האם יבואו ליהודי שהוא נמצא בשעת תפילת הנעילה, רגע אחרי שהוא אמר בלב בוער, כלן הורה עליל, אמר את זה באש, והוא מחכה, המצילן ומחילה בשעת הנעילה, ינון ואליה אני שולח, שלחנו לנו את הגאולה, מתפלל בכל הלב שלו, מגיע השיא אחרי 20 שעות, 22 שעות, 3 שעות של יום כיפור, מגיע השיא, רגע השיא שהזוהר כותב, אתה וקודש ברוך הוא ננעל בחדר אחד בלכודו, רק אתה, נשמה שלך, נעילה שאתה ננעל עם ריבונו של עולם, ואתה שופך נפשך מול הקדוש ברוך הוא, היכל שנפתח פעם אחת בשנה גם לאותם 20 דקות חצי שעה. האם יבואו יציעו לך איזושהי שהתאהבה גשמית באותו רגע? אם דדו לך, שימו לך, אתה תסתכל עליה בכלל, היא תעניין אותך? ממש לא. אתה תדלג עליה ואתה תגחך עליה ותגיד להם, זוזו, לא משנה מה יציעו לך באותו שנייה. לא משנה, כי כולך, הנשמה שלך פורחת, הלב שלך משולב לעבודתו, התברך, הוא פתוח, הוא חם, הוא מרגיש באותו רגע אהבה גדולה ועצומה, וחיבור אלוקי כל כך גדול למהות שלו בשורשה באלוקים חיים. כך הוא מרגיש. אומר פה בעל התניא, שאותו אחד ותורתו ומצוותה מאהבה מסותרת בלב אש, כמו בלב כללות ישראל, שנקראו אוהבי שמך, זאת אומרת, כל יהודי יש לו אותו לב אוהב לקדוש ברוך הוא, רק מה צריך לגלות את זה? צריך לגלות את זה. אבל אם זה לא בשעה כל כך גדולה, שיהודי נמצא בה בדרגה כל כך גבוהה ועצומה, יבוא יציעו לך איזושהי תאווה כזו או אחרת, אתה תתחיל לדון בה. כסף שהוא לא בצורה הכי קשרה, ממון שהוא לא בצורה הכי קשרה, טוב, בוא נחפש איזשהו היתר כזה, נשאל פוסקים, נפתח ספרים, אולי יש דרך להתיר את זה. באותו רגע בשעת נעילה, אתה מגחך על זה.
הכל במה תלוי? בגילוי הנשמה האלוקית. בגילוי. לכן דיברנו על זה בשיעור הקודם, שכל שהאדם מהרת התפילה שלו, שהוא מתפלל בבוקר, הוא דואג להמשיך אותה ולחיות אותה ולהמשיך אותה כמה שהוא רק יכול, אז הוא זה שמרוויח, כי הוא בעצם רואה את כל העולם הגשמי מגומד וקטן, לעומת העולם הרוחני שהוא עצום וגדול. אז שאתה חי באלוקות, הגשמיות אוטומטית, אתה מדלג עליה, אבל כל מה שקורה בגשמיות. ציירו אותך, לקחו לך, אלבו ממך כסף, לא מחזירים לך, מישהו לקח לך, מישהו עשה לך מכה באוטו, ואתה יוצא אליהם לחמת עולם, ושום דבר, מישהו פגע לך באוטו, אתה לא יודע, אתה לא יודע מי זה, אתה מתחיל עכשיו ללחם עם עצמך, ביטוח, לא ביטוח, נעשה קומבינה על הביטוח, לא קומבינה, מה תעשה, תעלים את המפתח, תגיד לשכן, למישהו, קח זה, תעלים את זה, קח את הרזרבי, תביא לי אותו בבוקר, וככה אני, כל מיני, גזלות, עכשיו זה, מאיפה זה בא לך? תחיל להיכנס לכל השאלות האלה עכשיו. מאיפה זה בא? בקדושה יש את זה? זה מותר? מה פתאום? עשית הטוב הישר בעיני השם אלוקיך, הדבר הוא אסור. אסור, גזל. שכל אותו דיון בכלל לא מתחיל אצלו. יש לך, יצר יבוא יפתה אותך, יבוא יסמא אותך. הממון אבל הוא לא בקשרות, לא יהיה. לא יהיה. רעייתך השאיר את הרכב, מונה, הגיע מישהו, נכנס, נסע. מה אתה יכול להגיד? הנה המפתח, גנבו את האוטו, גנבו אותו. של מה? של 100 אלף שקל? 200 אלף שקל? ואתה תשקר? אסור לך. אתה לא תעבור על איסור אחד מהתורה. אתה לא תעבור בשביל שום און שבעולם. שום און שבעולם. רק תשק, תעגל פינה אחת. ואתה יודע, זה יעבור. יבוא השמיים, זה, הנה המפתח הרזרבי. בבקשה, הנה המפתח של האוטו שלי. גנבו את האוטו, לא מוצא אותו. אתה רק תשקר. רק תשקר. זה מה שהוא רוצה. עזוב שהם כבר יעלו עליך, יש מצלמות בכל פינה, אתה עם כיפה על הראש שלך והכל. ולך תעשה חילול השם, תראה את החרדי ההוא והכל. לא מספיק מדברים על החרדים, לא מספיק עושים, לא עושה מספיק כל דבר, הכל בפה של כולם. אבל זה הגאולה, יראה חטא עם האסו, אין מה לעשות. כך כתוב, הגמרא אומרת, בסוטה, סנדרין, צדיק זין, סוטה ממתת. יראה חטא עם האסו, כך זה דורו של משיח, כך כתוב, אין מה לעשות. מי שירא שמיים, יראה חטא, מפחד, עם האסו, מואס, מואסים בו. כך כתוב, אז בסדר, לא מתרשמים מכלום, ומאף אחד ומשום קשקשן. לכן אבל ההבנה הזאת היא שיהודי לא ליפול בידיים של יצר הרע. לכן, הוא כותב משיך ואומר פה בעל התניה, ישראל נקראו אוהבי שמך, אפילו קל שבקלים, יכול למסור נפשו על קדושת השם, ולא נופל אנוכי ממנו, בוודאי שלא נעלה אלא שנכנס בו, רוח שטות ונדמה לו בעבור. הוא כותב פה קודם כל לדעת שקל שבקלים יכול למסור נפשו על קדושת השם. יש אדם רחוק מהתורה והמצוות כביכול, בחיצוניות, במעשים שלו, יבואו לו תנשק פסל, שתחווה לצלב. מה יגיד לך? בחיים לא. מה קשור שלך למה אתה שמר שבת? משנה, אבל זה אני לא עושה. זה אני לא עושה. אומר לך, הנה, אומרים לך עם אקדח על הרקה, תעשה את זה, לא עושה. למה? כי באותו רגע מתגלה הניצוץ הפנימי האלוקי היהודי שבכל אחד ואחד. הוא לא, זה הוא לא יעבור, הוא לא מסוגל, כי הוא מרגיש באותו רגע בגילוי עצום שבזה הוא נפרד ממי שאמר והיה עולם, מהמהות האמיתית שבתוך תוכו, ואת זה הוא לא יכול, את זה הוא לא ירשה לעצמו לעשות. את זה הוא לא ירשה לעצמו לעשות. לכן אפילו שבהרבה ויכוחים עם אנשים שלא לא מאמינים, כי מצרים את עצמם כי לא מאמינים וכו', טוב, קח את התורה, רק תרסיק אותה ביד, שתגיד שאם אתה אומר היא לא אמת, נכון? קח, רק תרסיק אותה ביד, שאם היא לא אמת, כל הכללות שכתובות בה יבואו עליך. אם היא לא אמת, אתה מוכן, אף אחד לא יגיד את זה, אף אחד לא יסכים. למה? כי אתה נגעת לו בנקודה הכי רגישה בתוך הנפש שלו, כי הוא יודע בתוכו שהיא אמת. אז הוא לא ייקח את הצ'אנס הזה. הוא לא ייקח את הצ'אנס הזה. לכן זו ההבנה. כל אחד מסוגל למסור נפשו לקדושת השם. וכולו. ולא נופל אנוכי ממנו בוודאי אלא שנכנס בו. רוח שטות ונדמה לו שבעבור וכולו וזה עודנו ביהדותו ונשמתו מובדלת מאלוקי ישראל. וגם שוכח אהבתו לשם מסותרת בליבו. אבל אני אינני רוצה להיות שוטה כמו לכפור האמת. מה שאין כן בדבר המסור ללב דהיינו, שיערה מאוס ממש בלב וסנוי בתכלית השנאה, או אפילו שלא בתכלית השנאה, הנה זה אי אפשר שיהיה באמת לאמיתו על ידי גודל ותוקף אהבה להשם, בבחינת אהבה בתענוגים על השם מעין עולם הבא. זאת אומרת, אומר פה בעל התניא, תדע, שבשביל להגיע למצב של אדם הרע מאוס אצלך, מה זה רע מאוס? רמה הוא זה אכלת כדי נפשך, כדי צורכך, כמו שכתוב, צדיק אוכל לסובע נפשו, ובטן רשעים תחסר, אומר שלמה המלך. צדיק אוכל לסובע, אכלת כדי מה שאתה צריך כדי מחייתך, כדי להמשיך ולתפקד עוד 5-6 שעות עד ארוחה הבאה שלך, או כל אחד ועניינו 4 שעות.
ועכשיו יצר רע בא, ומביאים לך עוד לפניך עוד דברים, וזה, אתה אומר, לא, זה תאווה. זה לא רצון השם. אז הצדיק, יניחו לו עכשיו איזה עוגה טובה, איזה משהו וזה, הצדיק גם לא ייגע בזה. למה? כי זה דבר שהוא מבין שהדבר הזה הוא כדי תאווה, הוא לא לדעת לנפש, הנשמה האלוקית כבר לא צריכה את זה. אין לה צורך בזה. אין לה צורך בזה. הצדיק מגיע למצב שהוא שונא, כי הוא יודע שעל ידי זה הוא מרגיש פיר, הוא יכול להיפרד מהשם. אז הצדיק יכול להגיע למצב שהעוגה הזאת היא מבחינתו כמו העבירה הגדולה ביותר, דאורייתא אפילו. אותו דבר. זה מרחיק אותו מהשם, זה מרחיק אותו מהשם, זה כמעט אותו דבר. וזה הצדיק וטוב לו, זה שיגיע, זה לא דרגת הבינוני. דרגת הבינוני שהוא אוכל והוא יוכל את זה, להיכוון את זה לשם שמיים. יוכל ויוכל ויכוון את זה, לא להרגיש את החך ולבדוק אם רמת הסוכר או השומן בעוגה היא נכונה. או הרמת האפייה נכונה, זה לא מה שעניין אותו. הוא יוכל, יברך, אבל יגיד זה שעוד יוסיף לו כוח לעבודת השם. לזה הוא ינה. הוא לא יחפש את 2 סנטימטר בבית הבליה להרגיש את הטעם בפה, ובזה זה נגמר. הוא לא יזה עם מה שהוא יחפש. ועזרו, וזה אמרו חזל עולמך, תראה בחייך וכולו. ואין כל אדם זוכה לזה. כי זהו, כי עניין קיבול שכר ודכתיב עבודת מתנה ניתנת כי הוא מלאכתכם וגומר, למשל במקום שנאמר במקום אחר. לכן אמר איוב, בראת הצדיקים, בראת הרשעים וכולו. כדאית בתיקוני הזוהר שיש נשמות ישראל בכמה מינים מדרגות, הזוהר, תיקוני הזוהר, תחילתו בדף א' עמוד ב', כותב כמה דרגות בנשמות ישראל. שם כמו הגמרא לפני זה בבבא בתרא שם, תדווה, תזיין, מעריכה, מה שאמר איוב, בראת הצדיקים, בראת הרשעים וכולו וכולו. אבל אומר פה הזוהר, הוא מצטט פה אדמור הזקן, שיש בנשמות ישראל כמה מיני מדרגות ובבחינות, כל אחד והבחינה שלו, כל אחד והדרגה שלו. יש אחד שבא להיות בעולם הזה איש הלכה. נשמה שלו נמשכת ללימוד ההלכה. יש אחד שבא לעולם הזה להיות איש הנהגה נכונה. יש אחד שנמשך את מידתו להיות בעולם הזה, לא לעשות כלום, רק להפיץ תורה. זה מה שהנשמה שלו נמשכת. יש אחד שבא לפה לעולם הזה לחסד, המהות שלו נמשכת רק לחסד. רק לתת בחסד, במחשבה, דיבור ומעשה. הוא נותן מעונו, נותן מכוחו, נותן ממרצו, נותן ממחשבתו, רק כל הזמן. כל אחד במשבצת שהאלוקים מניח אותו בא בעולם הזה. לפי שורש נשמתו, לפי תיקונו, כל אחד לפי דרגתו, כל אחד כמות הדברים שהוא יצליח ועשיית הנשמה שיהיה לו, זה לפי מעשיו, לפי שורש נשמתו, לפי זכות אבותיו שקיימת בו, וכולו וכולו. יש כל כך הרבה בחינות ודרגות וחישובים שקורים למעלה בשמן שמביא דבר לידי מעשה. אז הוא כותב, חסידים, גיבורים המתגברים על יצרם, ויש מהרי תורה, נביאים וצדיקים. זאת אומרת, ראש הדרגות הוא מביא פה בעל התניא, חסידים. החסידים זה בראש הדרגה, אתם שקונה לעצמו מידת חסידות. אמרנו על זה, כמה וכמה הנהגות. אתה לא תאנשים לא תישן עם כי אין לך הלכה תישן עם הכיפה על הראש שלך. אתה יכול להניח אותה לידך על השידה, בבוקר תקום, שימו אותה, תגיד מודה אני. אתה לא חייב לשום עם הכיפה על הראש, אתה לא חייב לשום עם הציצית עליך. אבל חסיד עושה את מה שצריך, עושה לפנים משורת הדין. כמו שהגמרא ברכין אומרת שם הגמרא, מדף י' ז' אומרת שם הגמרא שאם הקדוש ברוך הוא היה מדגדק עם עם האבות הקדושים בדין, עם אברהם, יצחק ויעקב, מדגדק איתם בדין, שאנחנו נראה בפרק י' ח' בתניא שהם כמה גדולתם ומעלתם של האבות הקדושים, שהכל ירושה לנו מהאבות, הם לא היו עומדים בדין. בזכות מה הם עמדו בדין? שעשו לפנים משורת הדין. מה גורם לך לצאת זכאי בדין? שאתה עושה לפנים משורת הדין. שאתה יהודי עושה לפנים משורת הדין, זה מעלה את דרגתו ונשמתו לדרגות הרבה יותר גבוהות, וההנהגה איתו בשמיים היא דרגה אחרת. זה דרגת חסיד. ובראש הדרגות שמונה כאן בעל התניא, אומר דרגת חסידים, כי החסידים עושים לפנים משורת הדין. כשאתה עושה לפנים משורת הדין, טוב, מה אתה אומר, מה צריך? אני לא עושה מה שצריך, אני עושה הרבה מעבר למה שצריך. למה? כי מטרת חסיד להתנאות בעיני השם, חסיד אמיתי. לא אחד שלבוש חיצוני כחסיד, או שם שטריימל ויש לו זקן, ושם קיטל עליו, ושם גרטל עליו, ומתפלל, ויכול לעבור עבירות, שירחם השם. ירחם השם, כמו איזה שני אחים בארצות הברית, על דיני ממונות, יהיה מלאך שלו ברצח. יהיה מלאך שלו, וכמעט הלך ועשה מעשה, בערך שלו רק בשביל דיני ממונות, על כסף. אמר לו, אם עד מחר הכסף לא כך וכך, אשתך אלמנה, למחרת אשתך אלמנה, אמר לו. ככה אמר לו. היא פשוטה במילים האלה, אין בכלל, לא, יש כאלה לא מתביישים מכלום. לא מתביישים מכלום, צריך שלם לו? אין בעיה, תעלה לאישה למעלה, אישה מה, לך תעלה אליי, תיתן לך את הכסף. צריך שלם לו, יש כאלה חסידים. היית צריך שלם לך לאישה, היא תיתן לך את הכסף. עולה לאישה, כסף, אני בא להתעסק עם כסף, מה לי ולכסף? הוא יורד הבא, כבר לא נמצא. האוטו כבר לא בחניה. נעלם. שיפוץ נקרחת, כך קרה לו, רצות הברית.
חיפש אותו, מה שלא צלצל, אמר לו, תשמע, אם אתה לא משלם, מחר מסעית בטון נשפך לך על כל הכניסה, על כל הבית שלך, על כל ה... על הדלת, על החיים שלך, נשפך המסעית בטון, עד אז הוא לא יביא לו את הכסף. עד אז לא יביא לו את הכסף. אבל זה מה שקורה, זה אנשים. יש כאלה שככה מתנהגים. ככה מתנהגים. חסיד, זקן, שחור לבן, לא מעניין אותם. לא, יש כאלה, לא מעניין אותם. כסף וכסף וכסף. כאילו אתה תיקח איתך את הגרביים שלא תיקח איתך. לכן זו ההבנה, חסידים, אחרי זה הוא כותב, גיבורים המתגברים על יצרם. מישהו גיבור כנגד יצר הרע שלו. יצר הרע לא מנצח אותו. אתה רק חכה שהוא יקום עליך על משהו, שאתה קם עליו פי שבע. ואמרנו, את זה אתה יכול עם כוחות נפש, כוחות העצומות עוז, שאין לך חורים בנשמה, כי עבירה גוררת עבירה, כי חור, אז זה בא, ושיש, שיוצר את העבירה, זה חור בנשמה. ואז זה הולך ומתפתח, ואז זה מקרסם אותך, ואז אין לך את כוחות הנפש להתמודד מול יצר הרע. אין לך את כוחות הנפש, תתחיל לדבר, רגע, רגע, מה, אני אוציא את הטלוויזיה מהבית? נראה לא דבר מופרך. מופרך, מה? אבל כיפה, תפילות, מניין, הכותר, אני אוציא את הטלוויזיה מהבית, מה פתאום? אני אפרד מהספורט, מהחדשות, מהיום-יום, אלא, הוא לא מתחיל אפילו לחשוב על זה אפילו. אבל לא מבטל תורה, איפה חינוך הילדים, איפה שלום הבית, איפה היחס לאישה, איפה הבנייה העצמית, איפה ספר, איפה לימוד תורה, איפה מקרא, משנה, ללמוד, להתפתח, לא לאבד את המהות הנוקית. לא מתחיל בכלל. הוא ילך עם מכשיר, עם אינטרנט, פרוץ, פתוח, לכל נגיעה בכל העולם תהיה. מה, הוא התחיל לחשוב על זה בכלל, לעצור את זה איפה? לא מתחיל בכלל, למה? הנשמה חרורה, מחוררת. זה גרורות, גרורות שיש. יש גשמיות, יש רוחניות. לכן אותם צריך לדעת, לתת עליהם מכה, ואז אתה עוטף את כל הנשמה שלך בצורה כזאת עוצמתית, שאתה בא ויש לך את הכוחות להילחם. אז חסידים בראש ובראשונה, אחרי זה גיבורים המתגברים על יצרם. מערי תורה, אותם אלה שהתורה איתם, כמו שחזל אומרים, אומרים לנו חזל, תדע לך, מי שאוחז במקרא, מלאכי שמיים נמצאים לצידו. מי שאוחז במשנה, בתורה שבעל פה, לא בתורה שבכתב, ולומד אותה, משנה, גמרא, הלכה, כמו שצריך, קודשא בריחו נמצא איתו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. למה? כי אתה רוצה לראות קרבת, אני קרבת אלוקים לי טוב, זה הבחינה. וכולו וכולו, ואחרי זה תורה, נביאים וצדיקים, אחרי זה הצדיקים זה דרגה שהיא אחרי. ובזה יובן כפל לשון השבועה, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. לכאורה תמוה, כי מאחד... כי מאחר שמשביעים אותו, תהיה צדיק. למה צריכים להשביע עוד שלא יהיה רשע? השביע אותו כבר תהיה צדיק. מה אתה צריך להשביע אותו גם אל תהיה רשע? אלא משום שאין כל אדם זוכה להיות צדיק. ואין לאדם משפט הבחירה בזה כל כך להתענג על השם באמת, ושיהיה הרע מאוס ממש באמת. לכן משביעים אותו שנית. אל תהיה רשע. על כל פנים שבזה משפט הבחירה, והרשות נתונה לכל אדם למשול ברוח תאוותו שבליבו, ולכבוש יצרו שלא יהיה רשע אפילו שייחת כל ימיו. בין מבחינת צור מירה, בין מבחינת ועשה טוב, ואין טוב אלא תורה, היינו תלמוד תורה, תורה ותורה שכנגד כולן, אך על כל פנים צריך לקבוע לו איתים גם כן, לשיט עצות בנפשו, להיות מואס ברע, כגון בעצת חכמנו זל, אשת חמת מלא צועה וכולו, וכאי גבנה, זאת אומרת למאוס ברע. אחרי מה אדם רודף? אדם יחשוב רגע, אחרי מה הוא רודף? מה קיים שם? מה אתה רודף אחרי ככה וככה? כמה רע יש בזה? כמה כל תענוגי עולם הזה, מה סופם? להתבלות ולהיות אפר, להיות בחינת של פסולת, כל דבר של העולם הזה. אז החמה אדם רודף, החמה תאבותיו. וכל מילי מתנים ומעדנים שנעשים כך, חמת מלא וכולו, כמו שכתוב. וכן כל תענוגי עולם הזה, החכם רואה את הנולד מהן, שסופם לרכוב ולהיות רימה ואשפה. וההפך, להתענג ולשמוח בהשם על ידי התבוננות בגדולת אינסוף ברוך הוא, כפי יכולתו, אף שיודע בנפשו שלא יגיע למדרגה זו באמת לאמיתו, כי אם בדמיונות, על כל פנים, הוא יעשה את שלו לקיים את השבועה שמשביעים אותו, תהיה צדיק. השם יעשה הטוב בעיניו, זאת אומרת, אדם צריך לעשות ככל שבנפשו, לקיים את השבועה שהוא נשבע. אדם לפני שירדנו לכאן לעולם הזה, נשבענו שבועה בעליונים. נשבענו שבועה בעליונים. כמו שהגמרא בנידת את זין עמוד ב', טיפה זו מה תהיה עליה וכולו וכולו, הכל אומרים, צדיק ורשע לקאמר, זה לא נאמר. אבל אנחנו נשבענו שבועה בעליונים. בראש העולם אני אהיה צדיק. משביעים אותו, אל תהיה רשע, אני לא אהיה רשע. נשבענו. אבל אם אתה לשון לרע אמרנו, אפילו מה דבר אחד, כל עבירה קטנה, אדם עובר מרשות הקדושה, עבירה, עובר מלשור לרשות הסתרה אחר, באותו רגע. אבל נשבעתי על זה שאני לא אעשה את זה.
השפעתי, בשמיים עומדים, עומדת השבועה שלי למעלה בשמיים. אצל הקדוש ברוך הוא שום דבר לא נעלם, הכל נרשם, הכל נרשם, הכל מצולם, הכל מתועד. כל מילה ומעשה ומחשבה ודיבור, הכל כתוב, הכל כתוב אצלו. ועוד שההרגל על כל דבר, ועוד שההרגל על כל דבר שלטון ונעשה טבע שני. וכשרגיל למאוס את הרע, ינמס קצת באמת. כשרגיל לשמוח נפשו בהשם על ידי התבוננות בגדולת השם, הרי בהתערות הדלתתה, מתעורר התערות הדלילה. וכאולו היי, ואולי יערה עליו רוח ממרום, ויזכה לבחינת רוח משורש איזה צדיק שתתעבר בו, לעבוד השם בשמחה אמיתית, כדכתיב, שמחו צדיקים בהשם, והתקיים בו באמת השבועה שמשביעים תהיה צדיק. כך הוא מסכם בעל התניא ואומרת פרק י' ואומרת. זאת אומרת שיהודי צריך להבין, תעשה ותשאף גבוה, תשאף גם מדרגות הצדיקים. זאת אומרת, אם אדם יכוון לדרגות הצדיקים ויעשה, יפעל פעולות כדי להוריד ולעקור את הרע, כמו שדוד המלך אמר, ליבי חלל בקרבי, והוא יעשה את הפעולות בשביל להגיע לשם, והוא לא באמת אוכל שם, תדע אתה יכול ליפול. כי כל הקופץ למדרגה שהיא לא נקרא חוטא. מי שעולה לדרגה ולמדרגה שהיא באמת לא שייכת בו, נקרא חוטא לשם, כי משם יצרה יהיה לו קל לרסק אותך למטה, ולגרום לך לפרוש ולעזוב את התורה והמצוות. אבל כל מי שלוקח נקודות מסוימות ואומר, אני שואף, אתה רוצה, אתה מוסיף תארה, מוסיף מקווה, מוסיף דברים שהם לא היו שייכים בך עד כה. אתה מוסיף על עצמך ומוסיף תארה, אלה דברים שמביאים את האדם לפתיחות הלב. ואז הוא מתחיל גם לא רק לבעשה טוב, גם מואס ברע. מוריד מעצמו, מוריד מעל עצמו. יש אדם שהוא מכור, הוא לא יכול בלי דברים כאלה ואחרים. זאת אומרת, שמע, זה לא עבירה, אין בזה משהו שהוא איסור ממש. יש בזה אולי ביטול תורה, יש בזה דיברת בם בם ולא בדברים בטלים, אז הוא מדבר דברים בטלים. אתה אומר, שמע, אתה עוד לא מצאת את האיסור הממשי כאן, אבל בזה יצרה תופר את האדם יפה יפה מבפנים, ומקבל באדם אחיזה, ומזה יהודי צריך להיזהר, כי הוא פתח את התניא. מידתו של כל אדם, פתח פה בעל התניא בפרק י' ד' והוא כותב את הדברים בצורה הברורה ביותר, והנה מידת הבינוני היא מידת כל אדם. כל אחד ואחד יכול, צריך לשאוף לאחוז באותה מידה, באותה מידה. ולכן כל עצה יעוצה אחרת היא לא להשם, כל כיוון אחר הוא לא להשם. לכן ששאול, הגמרא אומרת עליו, מסכת יומא כ"ב עמוד ב', אומרת שמה הגמרא כמה, בין שנה שאול למולכו כבין שנה לחטא, היה צדיק, היה ישר בעיני השם, זכור, תואר, תואר בצורה כמו שחזל מעידים עליו, כי בן שונה לחטא הוא היה. לכן הוא נמלך להיות מלך. אבל שהשם אמר לו, אתה את אגג ואת כל מה שקשור לאגג, הצון והגבד. ואז הוא קיבל עצה ירוצה מדואג האחיתופל, מדואג שמה, קיבל את אותה עצה, ואז שמע לו, אתה לא נמלך בשכינה, לך רגע אחד. בשנייה אחת לא נמנחת בשכינה, לא ביצעת, אתה אמרת, שמע, מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע שאם הוא רוצה יכול להביא את זה קורבנות? מה, אתה בא להציל לו עצות? אמר לך, השם, תחסל, תחסל. לא להשם, אתה אומר, מה, לא, אני אשתמש בזה לקדושה. אמר לך, השם, מה אשתמש בזה לקדושה? תבטל לי את זה מהעולם. זה מה שהשם רוצה. באותו רגע הגיע כבר, הגיע השיבוש. ואז אתה הולך ונלחם, והולך ונלחם, אתה יוצא גם נגד מי שהשם מחליט להמליך אותו למלך, ואז אדם יכול לאבד את כל דרגותיו הרוחניות. אם זה קרה לרבי יוחנן, כהן גדול 80 שנה, פגש, ראה את השכינה, ראה את האלוקות בקודש הקודשים, והוא, לאף אדם אין ביטוח, לאף אדם אין גרנטי, אלא עולם, לא לעולם חוסן, זה אדם עד הנשימה האחרונה של בן אדם, צריך מפוקח, מרוכז, לראות מאיפה יצר הרע בא, כמו אויב שבא לרצוח בן אדם, אדם עירני, ככה הוא צריך להיות. עירני שיצר הרוצה, צופר השעה לצדיק, הוא מבקש, מה הוא מבקש? לאמיתו, להרוג אותו, לא משהו אחר, להרוג אותו. להרוג את השעה, הוא לא רק רוצה שתחלל שבת ואל תשמור תארת המשפחה. לזה הוא יתחיל איתך, הוא רוצה לראות אותך נזיר בודהיסטי, במנזר, שם הוא רוצה אותך. שתקפור חס שלום באלוקים חיים, שם הוא רוצה אותך. ואז הוא מתחיל את זה במהלכים שהוא תופר לאט, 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 הוא יש לו סבלנות. הוא חיכה לרבי יוחנן 80 שנה, חיכה לו. חיכה לו בפינה, הרב לו. לכן יהודי צריך להיות כל החיים שלו. עובד השם בנוני הוא כל הזמן דרוך, כל הזמן הרני. איפה הצרה יכול לבוא? אבל בעל התניא אמר, זה מדרגתו של כל יהודי, שאיפתו של כל יהודי, להגיע למצב שלעולם הוא לא יצליח אותך ולא תעבור שום עבירה, לא במחשבה, לא דיבור ולא מעשה. יעזרנו השם הדבר כבוד שמו, ועל ידי זה ודאי נזכה לקבל פני מלך המשיח, בעזרת השם בקרוב ממש.